זה המקבוק פרו, M2 פרו, 16 אינץ' החדש של אפל. לא, זה לא זה. אופס. זה. זה בעצם המקבוק פרו 16 אינץ' עם M2 פרו החדש, הם תכלס נראים בדיוק אותו דבר, מאוד מבלבל, ותודה רבה לאמירים הפצה ששלחו אותו אליי לטובת הסקירה הזו. הגרסה הזו שאצלי היא גרסת הבסיס של ה-M2 פרו עם 32 גיגה רם, 1 טרה זיכרון, והיא עולה פחות או יותר באזור ה-13,000 שקלים. אולי ההבדל היחידי שנמצא בנראות בין שני הדורות האלה זה הכבל טעינה, שהוא עכשיו מגיע בצבע שתואם את הצבע של המחשב. זאת אומרת, אם הזמנתם אפור כהה, אז תקבלו את הכבל שבקצה שלו הוא אפור כהה. מעבר לזה, זה אותו מסך בעיר עד 120 הרץ, אותה מצלמת רשת שנמצאת בראש המסך בנוטש הזה, אותם רמקולים מעולים, אותה מקלדת, אותו גוף אלומיניום, בקיצור, אותו דבר. אז כמובן שהעדכון החשוב ביותר הוא העדכון לאפל סיליקון מעבדי ה-M2 פרו, שעכשיו מגיעים גם בגרסת פרו וגם בגרסת המקס, ממש כמו שהיה לנו בשנה שעברה. ה-M2 פרו מבוסס על ה-M2 שהכרנו לא מכבר, מה שאומר שאנחנו כנראה צריכים להתרגל לכך שכל שנה תהיה לנו גרסה חדשה של האפל סיליקון, ובעיקר להתחיל להתרגל להתמודד עם פומו. אני, שקניתי את המקבוק פרו 16 אינץ' M1 מקס, מרגיש לי שרק הרגע המחשב שלי הגיע, וכבר יש דגם שיותר חזק ממנו. אז אם בטלפונים התחושה הזאת היא לא נעימה, במחשב שעולה כמעט 20,000 שקל, זה ממש לא נעים, אבל אין מה לעשות. סדרת ה-M2 פרו ומקס מציעה שלל שדרוגים על פני ה-M1 פרו ומקס, יותר טרנזיסטורים, יותר ליבות CPU, יותר ליבות GPU, מנוע מדיה חדש, תמיכה בזיכרון רם עד 96 גיגה, חיי סוללה יותר טובים, אבל זה לא נגמר בזה, יש לנו פה כמה סוגים של מעבדים בכל אחת מהגרסאות, ושימו לב לזה כי זה קצת מסובך. יש לנו M2 פרו בסיס, שמגיע עם 10 ליבות CPU ו-16 ליבות GPU, שתומך בעד 32 גיגה רם, ומגיע רק בגרסת ה-14 אינץ'. הגרסה הבאה היא M2 פרו עם 12 ליבות CPU ו-19 ליבות GPU שתומכת בעד 32 גיגה רם ומגיע בגרסת הבסיס של ה-16 אינץ' ואז יש לנו את גרסת ה-M2 מקס שמגיעה גם עם 12 ליבות CPU ואו 30 או 38 ליבות GPU כאשר רק גרסת 30 ליבות GPU תומכת בעד 64 גיגה רם ורק גרסת ה-38 ליבות GPU תומכת ב-96 רם שזה ממש סלט M1 פרו מקס, כאילו וואו, זה ממש לא פשוט לבחור מקבוק פרו בימינו. וכל זה עוד לפני שמכניסים למשוואה את ה-M1 פרו מקס שיצאו בשנה שעברה, מאוד מאוד מוצלחים. אז איך בוחרים דגם של מקבוק פרו בימינו? זאת בהחלט שאלה טובה. זה מאוד מאוד תלוי כמובן בשימוש שלכם ומעל הכל בתקציב שלכם. תכלס כל תוכנה משתמשת במשאבים אחרים ולפי השימוש שלכם תדעו איזה חלק של המעבד יותר חשוב לכם. אם אתם עושים עבודות גרפיות מסובכות, תלת מימד או עריכת וידאו, סביר להניח שאתם צריכים יותר כוח עיבוד גרפי ואם אתם מפיקים סאונד אז אתם צריכים יותר זיכרון רם, זיכרון עבודה וחשוב שה-CPU יהיה כמה שיותר חזק או אם אתם עובדים על המון המון משימות במקביל וכל מה שאתם צריכים זה הרבה זיכרון רם. כנ"ל גם אם השימוש שלכם הוא קצת מעל הממוצע, נגיד שימוש בסיסי אבל לא מטורף, אז אתם יכולים ללכת על גרסאות הבסיס ובהחלט להרגיש עם זה סבבה לגמרי. וכמובן מעל הכל זה עניין של תקציב כי כל קפיצה קטנה במפרט מעלה את המחיר משמעותית. עכשיו קבלו את זה! עברתי ממש עכשיו על האתר של אמירים הפצה וגיליתי שיש מחירים מטורפים למקבוק פרו M1 בכל הסוגים שלו. אפשר לקנות את דגם ה-14 אינץ', ה-M1 מקס, עם 8 טרה ב-16,000 שקלים, שנכון זה יקר, אבל זה הרבה יותר זול ממה שאני שילמתי על ה-16 אינץ' שלי עם 2 טרה לפני פחות משנה. אבל בואו נחזור למה שלכבודו התכנסנו, ה-M2 פרו. הדגם שאצלי מגיע עם 12 ליבות CPU ו-19 ליבות GPU, 32 גיגה רם ו-1 טרה זיכרון. במבחן Geekbench 5 הוא קיבל 1,929 נקודות לליבה בודדת ו-14,899 לריבוי ליבות, שזה מנצח את ה-M1 מקס שלי עם ה-64 גיגה רם, שקיבל 1,774 נקודות לליבה בודדת ו-12,493 נקודות לריבוי ליבות. גם בסינבנץ', שזה מבחן מאוד חשוב, ה-M2 פרו קיבל תוצאות יותר טובות מה-M1 מקס, 14,711 נקודות מול 12,327 נקודות של ה-M1 מקס, בהחלט מרשים ביותר.
אז כבר אפשר לראות את ההבדל ברמת ה-CPU, ב-12 ליבות שיש לנו בדגם ה-M2 Pro מול ה-M1 Max, יש לו רק 10 ליבות CPU. אבל כמובן שעשיתי מבחנים שיותר קרובים למציאות, ה-M1 Max הוא לא פרייר בכלל. יצוא של סרטון בפיינל קאט, הסרטון השוואה שעשיתי בין ה-S23 Ultra לבין ה-iPhone 14 Pro Max, עשיתי אותו ממש לא מזמן, סרטון של 14.5 דקות שכולל חומרים ב-8K אפקטים, ב-M2 Pro לקח 8 דקות ו-7 שניות לייצא את הסרטון הזה לעומת 6 דקות ו-13 שניות ב-M1 Max, אז פה אפשר לראות את ההבדל בכמות הליבות הגרפיות שיש לנו ב-M1 Max אל מול ה-M2 Pro. בבדיקה של פרימייר פרו לקחתי סרטון 8K של 46 שניות, שמתי לו תיקוני צבע ועשיתי לו ייצוא ב-4K, ל-M2 Pro לקח 50 שניות לייצא אותו בזמן שה-M1 Max שלי עשה את זה ב-30 שניות. אז למרות שה-CPU יותר חזק ב-M2 Pro, שזה באמת אחלה, מספר הליבות הגרפיות של ה-M1 Max שוב עושה את ההבדל עבורי, ואני רק כאילו יכול לדמיין כמה מטורף זה ה-M2 Max עם 96 גיגה רם ו-38 ליבות GPU, זה כאילו טירוף לגמרי. לפי אפל, חיי הסוללה של ה-M2 Pro עלו בשעה ביחס ל-M1 Pro, שזה בהחלט חדשות טובות. גם ככה חיי הסוללה של ה-M1 Pro היו מטורפים, אז זה בהחלט מבורך. בנוסף, המקבוק פרו החדש קיבל סוף סוף יציאת HDMI 2.1, שתומכת במסכי 8K, כאילו בשעה טובה. זה אומר שבקלות אפשר לחבר מסך 8K ללא מתאמים או קבלים מיוחדים, שזה בהחלט מעולה. אצלי פה בסטודיו יש מסך 8K מיני לד של LG, ולראות את הרזולוציה של המקבוק הזה על מסך כזה מטורף, זה באמת חוויה שאין כמוה. דבר אחד לא ברור לי זה למה אין זום למערכת התצוגה של ה-macOS, כאילו הדרך היחידה להגדיל את הממשק היא להוריד את הרזולוציה, שזה כאילו ממש לא הגיוני, ממש חבל, בווינדוס עובד מעולה, אבל לפחות אפשר לקבל 8K דרך HDMI, שזה בהחלט להיט. עוד שדרוג מאוד חשוב שהגיע למקבוק פרו M2 Pro זה הקישוריות. הם מגיעים סוף סוף עם Wi-Fi 6E לתקשורת יותר מהירה ובלוטוס 5.3 לחיבוריות יותר טובה עם שלל האביזרים שלכם. לסיכום, השדרוג של המקבוק פרו החדשים הוא לא ענק, אבל הדור הקודם היה כל כך מוצלח שזה באמת מדהים שבכלל יש איזשהו שיפור. עבור מי שכל שיפור בכוח הביצועים חשוב לו, וכמובן יש לו תקציב, בהחלט ייהנה מהמקבוק פרו החדשים. ואם אתם מחפשים לשדרג את המחשב הישן שלכם, אין ספק שתמיד עדיף לקנות את הכי חדש והכי חזק שיש. מנגד, ללא ספק שווה לבחון האם ה-M1 Pro או M1 Max יכולים למלא לכם את הצרכים, כי כמו שראיתם פה, הדגם הכי חזק של הדור הקודם עדיין יותר חזק בדברים מסוימים מהדגם הבסיסי של הדור החדש, וכמו שאמרנו קודם, המחירים מאוד שווים של ה-M1 Pro ו-Max משנה שעברה. אז זה מה שחשבתי על המקבוק פרו 16 אינץ' M2 Pro החדש. תודה רבה לאמירים להפצה של חוטו אליי לסקירה. תודה רבה לכם שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!